נוסעים יקרים, הרכבת לכיוון פתח תקווה יוצאת מרציף 1. נא להיכנס לרכבת. אמרתי נא להיכנס, כבר דחוף לרכבת. אוקיי, קוקוריקו תרנגול, קוקוריקו קול גדול. אם יש ספק אז יש פה גדילה פוטנציאלית, ועכשיו הזמן לתת את הכל. מה שחשבתי, שבתי כמו רוח נשבתי. מה שאהבתי עודני כמו ביום שנולדתי. זרתי, חזרתי, פיזרתי מילים על מילים וצלילים שמצאתי. הרבה כבוד לאילי, מעבר לעובדה שחייתי את הביבו ברחם. תוך כדי תנועה נולד על קצב רגע של כסף. מעבר לשבר לחדר, התדר עושה את שלו בכל מובן אפשרי. גן עדן זה עניין של תפיסת תודעה, לא דרך או רצון נקמה. קוקוריקו זו קריאת השכמה. תשמע, אין לי רצון למתכת, רק להרגיש אדמה. תן לי לבוא וללכת, רק לנגן אהבה. מעבר לעובדה שכל הנוגעים בדבר הם חלק בלתי נפרד ממני, מעצם היותי. מעבר לכל החומות שכביכול מפרידות, יש אתכם ואותי, אז אל תדליקו אותי. עוד שנייה אני מתהפכת על כולם. רבק אל תדליקו אותי. וואלק עוד שנייה אני מתהפכת על כולם. אני מתהפכת על כולם, אז אל תדליקו אותי. בינתיים נשמע טוב. פה בסגנון שיח וצח, באתי נדלקתי נפתח, קר לי הדלקתי את האח ואת הגז במטבח. 180 מעלות עוד רגע מותח, אז אל תדליקו אותי, כן. לא באתי להידלק, לא ססה להיצלק. כולם אמרו לי זה כיף, הבנתי זה כיף עלק. כיף חלק מה עניינות, טוב לי במעיינות. טמפרטורת קור המים סוגרים לי פינות. ריפי טיפה מלוכלך וכמובן מפוקח. לא באתי פה לפרק, גם לא לשיר לי ולך. נישה שלי מה נשמע, מי שמקשיב נשמה, מי ימלמל ויתנק. שרה שיר שמח וואלה בא לי גם. מעלה לי את המורל הולכת אל הים. מנסה כותבת ליריקס לא יוצא לי חם. אני סתם זה נסתם מדי פעם, והפעם מוגזם לא נסגר. אז אל תדליקו אותי. רבק אל תדליקו אותי. וואלק עוד שנייה אני מתהפכת על כולם. אני מתהפכת על כולם, אז אל תדליקו אותי. בינתיים נשמע טוב. פה בסגנון שיח וצח, באתי נדלקתי נפתח, קר לי הדלקתי את האח ואת הגז במטבח. 180 מעלות עוד רגע מותח, אז אל תדליקו אותי, כן. לא באתי להידלק, לא ססה להיצלק. כולם אמרו לי זה כן.